היי בנות, זאת שוב אני. הפעם אני הולכת לעשות לכם תסרוקת שהיא כאילו, היא גם מיוחדת, אבל לוקח 2 דקות לעשות אותה. אוקיי, אז כבר עשיתי חלק מהתסרוקת. אני מעבירה את כל השיער אחורה, אוקיי? ומשאירה 2 קצוות. אותם משאירים ככה בלי לגעת. אוקיי. עכשיו אני לוקחת קבוצת שיער. מפה בערך עד לאוזן, משהו כזה. זה לא משנה אם יש בה כאן שביל לא ישר, כי בכל מקרה לא יראו את זה. אוקיי, אני מגלגלת אותה. ומחזיקה אותה. ככה אני עושה גם בצד השני, קבוצת שיער. מגלגלים. אוקיי, עכשיו אני מצליבה את 2 הגלגולים ומגלגלת אותה. מסתובבת כמו שעשינו בתסרוקת הראשונה. ככה, זה מין גולגולון קטן כזה. אפשר גם להשאיר טיפה שיער בחוץ, זה תמיד יוצר עניין. אוקיי, עכשיו אני לוקחת סיכות. שמה כדי שזה יחזיק את זה. פה לא צריך הרבה סיכות כי זה גולגול קטן. אוקיי, את הקצוות כאן עדיף להשאיר חלקות. זה הרבה יותר יפה בתסרוקת הזאת. ואם יש לך שיער מטולטל אתה פשוט יכול לעשות מחליק. אז זהו, תסרוקת ממש יפה, פשוטה מאוד. תודה רבה.